היות שאנחנו עומדים היום בפורים קטן, היום זה י' ד' אדר א', זה נקרא פורים קטן. ב-30 יום קודם חג צריכים להתחיל לדרוש בהלכות החג. אז אנחנו פה נתחיל ללמוד קצת את מגילת אסתר, את כל הנגזר ממנה. העניין של הנס של פורים היה בשנת 3406, זה בדיוק 2370 שנה מהיום. זהו למעשה הנס האחרון שהגנו אותו בתוך התנ"ך, מגילת אסתר. ואנחנו נשתדל להבין מה בדיוק המיוחד כאן בעניין של אחשוורוש, של אסתר, של המגילה, ויותר מזה, מהו הלקח הנגזר לגבי הבנת הרבה הרבה אירועים אחרים, הרבה אירועים אחרים, כל המעלה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. 27 מדינה. השאלה הראשונה שנשאלת כאן היא, את מי זה מעניין? מכמה מדינות צלט אחשוורוש? התורה, התנ״ך, הם לא ספר היסטוריה. הם לא באים לתת לנו את אירועי העבר, ודאי לא של האימפריה הפרסית, מה הייתה וכמה הכילה. אם כן, לשם מה כתוב 127 או 110 או 32 מדינות? אחשוורוש. נגיע לנו שהיה אחשוורוש, והייתה איזה ושתי, ובסוף הרגו את ושתי, היו את אסתר, ואיזה המן, בסוף תלו את המן וחגיגה ליהודים, זה קצר ולעניין. אחד הפירושים הטובים ביותר, הטוב ביותר שישנו על המגילה, זה של רבי אליעזר אשכנזי, בערך לפני 400 שנה. הוא התפרסם בפירושו על פסח, על אגדה, אבל זה ספר שהרבה זמן לא היה מפורסם ולאחרונה הפיצו אותו. והוא כותב ומראה ומוכיח שבכל מילה, לא רק בכל משפט, אלא בכל תיבה, אצטט לכם, כל תיבה ותיבה שנכתבה במגילה הזאת לא נכתבה לבד לפרסום הנס, היות הדברים מאיתו. כלומר, עלינו לשאול את עצמנו, בכל משפט שכתוב כאן, בכל מילה, מה זה מלמד נס? אם לא, לא הבנת, לא ירדת עליו מכתבו. מה בא ללמד אותנו הדבר הזה? זאת הגישה הנכונה למגילה. לכן אני מציב את השאלה. למה כתוב 127 מדינות, מה זה חשוב ולמי זה חשוב? אני חושב שההסבר טמון בהמשך. כולנו מכירים את הסיפור. המן גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים בכל מדינות המלך אחשוורוש, מנער ועד זקן, תא ונשים ביום אחד. נביא אומר, זה היה ג'נוסייד, חיסול לעם היהודי. איטר יימח שמו בשואה האחרונה, שלט סך הכל, אני חושב, בערך ברבע העולם. אולי אפילו פחות. את סין הוא לא כבש, אמריקה הדרומית והצפונית הוא לא הגיע, אוסטרליה לא הייתה תחת ידו, אפריקה בקושי למעלה, צפון אפריקה. אסיה לא הגיע. אוזבקיסטן, קזחסטן, כל אסיה.
אולי רבע מהעולם. אבל אחשוורוש שלט על כל העולם. זה אמרו חז"ל, מהודו, שהיא המקום המזרחי ביותר באותה תקופה, על סין לא מדובר באף מקום. עד כוש, המקום המערבי ביותר. לכן אמרו חז"ל שלט מסוף העולם ועד סופו. וזה חשוב לנו לדעת אחר כך שהפעם הגזרה הייתה טוטלית, יהודי אחד לא היה נשאר. והמן היה קצת יותר חכם מהיטלר, קצת יותר חכם. לפי התוכנית ביום אחד לא נשאר יהודי. היטלר עשה את ההשמדה קרוב לארבע שנים, אבל הוא נקט אסטרטגיה יותר טובה. לא צריך רכבות, לא צריך מחנות, לא צריך כבשנים. נשלחה איגרת לכל מדינה ולכל עיר, לכל מדינה וכל עיר, שאנשי המקום יהרגו את היהודים. לכן כל גוי יוודא מי זה השכן שלו היהודי, לוקח סכין, הרג אותו ולוקח את הבית שלו, קבל את הפרמיה במקום. דבר מאוד פשוט. המדינה עושה חוק שדמם של היהודים הפקר, גירושם הפקר, כל הקודם זוכה. ביום אחד לא היה נשאר יהודי אחד בעולם. עכשיו, מאחר והתקשורת לא הייתה כל כך יעילה כמו היום, היה צריך לשמוע מראש. זה היה בניסן. גזירת המן הייתה בניסן, והתאריך יועד לאדר הבא. קרוב לשנה. למה? עד שהגיעו עם הסוסים והחדש פנים לכל המקומות, לכל הקצוות, זה לוקח חודשים. ואז כולם יתארגנו, כל המעליקים בכל מקום, וכל אחד יוודא ויעשו כבר חלוקת שלל, מי יורג את מי ולמי יקח את מה. הרבה יותר חכם מאשר היטלר מחשב. זה קוראים כאן. מאוד עובד כוש. אז תבין על מה מדובר כאן. לא היה לזה תקדים בהיסטוריה, גם לא בהווה, גם לא בשואה. זה אני חושב ההסבר למספר שמופיע בהתחלה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. ושלום מפרשים, יש כאן שתי מילים מיותרות. איזה מלך לא יושב על כיסא מלכותו? כל מלך יושב על כיסא מלכותו. כמו שכל ראש ממשלה יושב על כיסא ראש ממשלתו. מה? הכיסא שהוא יושב זה כיסא מלכותו. אשר בשושן הבירה. איזה מלך לא יושב בעיר בירה? כל ראש ממשלה נמצא בעיר בירה. כל מלך נמצא בעיר בירה. כן, זה מיותר. ולכן פרשו על פי הנאמר במדרש. שלמה המלך, החכם באדם, בנה לעצמו כיסא. מה שקוראים בשפה של ימינו כיסא חכם. היו לה כיסא מדרגות, ובמדרגות הוצבו חיות מלאכותיות, שלמה היה שופט איתם, כמו שאתם זוכרים הסיפור עם שתי אנשים. כשנדמה לו שזה עד או איזה אחד מבעלי הדברים אינו דובר אמת, היה לוחץ על איזה כפתור, בום, ותדלק על אריה. האדם נבהל לבד, לדעת מספיק, אני אומר את האמת. זה מאוד חכם. אחרי ששלמה הלך לעולמו, אף אחד לא ידע להפעיל את הכיסא הזה. עמד במוזיאון הלאומי. נבוכדנצר לקח את זה איתו בשלל, החריב את בית המקדש, את ירושלים, לקח את הכל. עמד שם. אחד מהמלכים נמצא להשתמש בו, הוא לא יודע איפה ללחוץ, תחת על זה כפתור והוא עף מהכיסא. ונפצע. ואז הם החליטו, אף אחד לא יודע אותי. סכנה. אחשוורוש ביקש כיסא תואם IBM. תואם
שלמה. הוא רוצה דווקא כיסא כזה. עשו מכרז בכל העולם, מי יכול לעשות כיסא כזה. עמק הסיליקון של אותה תקופה הייתה שושן. שושן. משם הגיעה הצעה מפורטת, אנחנו יכולים להרים את הפרויקט, אנחנו נעשה כיסא תואם שלמה. עכשיו, אחשוורוש מושרנו שלט על כל העולם. מאיפה קיבל את השלטון? מבבל. האימפריה הגדולה לפניו הייתה בבל, לפני בבל אשור. איפה הייתה עיר הבירה של האימפריה המזרחית, שלמעשה שלטה על כל העולם? זאת הייתה עיר בבל. הייתה מדינת בבל ועיר בבל. מאות מאות שנים היא שלטה מרכז השלטון. עכשיו, בבל זאת ארץ משורית. עד היום, עיראק. ארץ משור בקעה. פרס זאת מדינה הררית. זה מכונה הרמה הפרסית. שושן נמצאת בהרי פרס. לגמור את הכיסא לקח 3 שנים. אחרי 3 שנים שלחו הודעה, הכיסא גמור, לא. אחרו המהנדסים של אחשוורוש, בדקו את הכל, 10. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות. נשאלת השאלה, למה בשנת 3 למולכו? מתי מלך עושה חגיגות, פאר לכל העמים? כשממליכים אותו. כשהוא עולה לשלטון בנוהג שבעולם עושים מסיבות גדולות. אחרי 3 שנים, מה קרה? מה לשמחה זו? כך שואלים המפרשים. מסביר ביוסף לקח וגם בביור הגר"א שכתוב, ביור הדבר הוא כך. כשגמרו את הכיסא, שם בהרים, בעיר שושן, אמרו למלך, אתה יכול לקחת את הכיסא משושן לבירה, אבל אחריותך. אין אחריות יצרן. זה לא כמו היום, תביא לי קופטר, מטוס, בואים, תטיס אותו. תיקח את הכיסא המשוכלל על זה, על גמלים, על חמורים, על סוסים, על עגלות, רק חוט אחד קטן זז והכל לא עובד. זה על אחריותך. זה מאות, לא עוד מאות, אלפי קילומטרים. מה החליט אחשוורוש? אתם מכירים את הפתגם. אם ההר לא בא למוחמד, מוחמד הלך להר. החליט אחשוורוש להעביר את עיר הבירה לשושן. זהו, צו מלכות. אתם יודעים מה זה להעביר עיר בירה? כל הכבישים, כל המלאכים, כל הבניינים, כל הפקידים, כל הצבא, כל, הכל עובר, זאת אימפריה עולמית. זה עצק לא של מיליונים, של עשרות מיליארדים, דולרים. לא משנה איך קראו לעמדיה באותה תקופה. רון עתה. שינוי כל סדרי הממשל. מלך זה מלך. כתוב בגמרא, אם בא עם מלכות הקרטורה, הקרטורה. אם המלך רוצה, עוקרים את ההר. זהו. כן, זה לקח 3 שנים. וזה פירוש הפסוק כאן, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. קודם היא הייתה שושן ועכשיו היא הייתה בירה. לא הבירה שושן. ולמה? כיסא מלכותו. בגלל שהכיסא שם, לכן קשור, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. אם כן, הכל עובר לשם. הכל עובר לשם. אומרים המפרשים,
כאן. זה עשה תסיסה עצומה בכל האימפריה. מלך משוגע, משוגע גמור. רק מהמלך מעביר את כל עיר הבירה לשם, אלפי קילומטרים להרים של פרס, עשרות מיליארדים, מי שלם את זה בסוף? מי? אנחנו, האזרח הקטן. אנחנו, כל המדינות. אם ככה הוא התחיל, מה יהיה בהמשך? מה המשך? הוא ימצוץ לנו את כל האדם, את כל הכסף. אי אפשר לחיות צורה כזאת. אם האדם יש לו כאלה שגורות בראש, התחילה סיסה, והחשבראש פחד שיהיה מרד, כל המדינות ימרדו עליו, הוא יאבד את השלטון. מה עושים כדי למנוע את המרידה? פשוט מאוד, ככה לימד יוליוס קיסר. לחם ושעשועים. מה צריכים האנשים? לחם ושעשועים. תיתן להם את זה, אתה למעלה, אתה מלך טוב. הוא אוסף את כל האנשים מכל 127 מדינות. עושה להם חגיגות בלי סוף 180 יום. חצי שנה, כל שבוע, שבועיים, ארבע, חמש מדינות אחרות. את מי הוא מזין? את כולם, הפרטמים ושרי המדינות, החשדרפנים, כולם. כולם. ומה נותנים? אין דבר בעולם שלא נותנים. השתייה כדעת אינו נס, קישוטים, השקות בכלי זהב, כלים מכלים שונים, יין מלכות רב כיד המלך, השתייה כדעת, הכל. ככן יסד המלך. אמרו חזל, לא זו בלבד. לכל בן אדם נתנו יין בגיל שלו. אתה בן 70, יין בן 70. 32, יין בן 32. כמה שיין יותר זקן, יותר יקר, ויותר משובח. אצל מלך אין בעיות. השתייה כדת אין אונס. אתה רוצה וודקה? וודקה. אתה רוצה ערק? ערק. באת ממקסיקו? קח טקילה. הכל מה אתה רוצה? נו, את מי הוא הזמין? ברור, פרטבים עשרים מכל המקומות. חברי הכנסת מכל המדינות. כל העיתונאים, כל השדרנים של הטלוויזיה, הכל, מכל הערוצים, כל חוגי האופוזיציה, צריכים להזמין אותם גם, כולם, שמאל, ימין, כולם, בלי אפליה. כל קציני המשטרה, שבק, מוסד, כולם, כולם. מי יעשה מרידה עכשיו? מי? עמך אף פעם לא עשו מרידה. זה רק למעלה. כמו זה מעצבי דעת קהל. כל העשירים, כל הטייקונים. אתם יודעים מה התפרסם עכשיו? 2% בעולם מחזיקים 90% של הכסף. 90% של הכסף בעולם מחזיקים 2%. כאן, במדינת ישראל, 10 משפחות מחזיקות כל הכסף של המדינה. אמרו את השמות שלהם, לא חשוב. הם שולטים בכל, נדמה לכם, יש רדיו, יש עיתון, יש חופש הדיבור, זה הכל שטויות. זה הכל משחק. 10 האנשים האלה מחליטים מי בעד מי וזה הכל. והאורקסטרה עובדת. החשבראש הזמין את כולם. נגמר הסיפור, אין מרידה, אין שום דבר. כולם אמרו, הלוואי עד 120 יחי, הלוואי שנה הבאה יהיה בירה חדשה. חשבראש טוב לכולם, לא רק ליהודים. מי האדם הראשון לא היה חלק. מה טוב. ושמע תשאלו גם מזה מעניין. אנחנו יהודים, לומדים תורה, לומדים תנ"ך, מעניין אותנו שיהיה פעם שוגע אחד ששם סיבות, שתגע להחליף את העיר בירה, מה זה נגיע לנו כל העניינים האלה. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות,
אשר למלך אחשוורוש. מה זה גם ושתי המלכה? מה זה גם ושתי המלכה? אומרים המפרשים, מלך אחשוורוש היה צריך לעשות משתה, שלא תהיה מרידה, לסמם את כל העולם. אבל נשים מעולם לא עשו מרידה בהיסטוריה, לא, לא המרד הצרפתי ולא המרד האנגלי ולא שום דבר. נשים הם לא גורם מוביל במרידות, בשביל מה לעשות להם משתה, לא חבל לכסף? גם אשתי, החליטה. מה זה, רק גברים? גם נשים. נו, בסדר. אבל בית המלכות אשר למלך אחשוורוש, למה היא עושה את זה דווקא בארמון של אחשוורוש? פעם למלכה היה ארמון לבד ולמלך ארמון לבד. תזכרו מה אומרת אסתר. ואני לא נקראתי אל המלך 30 יום, כי שהיא הולכת לארמון של המלך, הווה אומר היה לארמון שלה לבד, ככה היה נוח. כשמלך רצה את המלכה, הוא שלח שליח, שליחים, כמובן במרכבות מפוארות, והביאו. אם כן, למה היא עורכת את המשתה בארמון של אחשוורוש? היה לה ארמון גדול שלה, ככה שואלים כאן במקום המפורשים. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר לי מאומן בכתר חרבונה, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות עמים בשרים את יופיה, כי טובת מראה היא. ואתמהר המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, והקצוף המלך מאוד, וחמתו בערב. למה? למה פתאום עולה בליבו של המלך לעשות כדבר הזה? אומרים המפרשים כאן. בגלל כל הנשים הרבות, אלפים אלפים, שהיו במתחם של המלך, איפה שהמשתה של כל השרים, אז הם שמעו, קרא כתוב גם מסכת מגילה, את הקול של האנשים, והתחיל ויכוח. הללו אומרות פרסיות יפות יותר, הללו אומרים בבליות יותר יפות, הללו אומרים מצריות, הללו אומרים אנגליות, כל אחד במדינה שלו. אמר להם אחשוורוש, אני אראה לכם שהכסדיות הן הכי יפות. אשתו ושתי הייתה האישה הכי יפה בעולם, כך כתוב בגמרא. והיא הייתה מזרע הכסדים, נבוכדנצר היה כסדי. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. מה זה טוב לב המלך ביין? זאת לשון נקייה ועדינה. שיקור, שבעה ימים הוא כבר שותה בלי הפסק. נו, מה אפשר לעשות? שיקור, וכולם גם שקורים. הוא נותן פקודה להביא את ושתי. להראות את כל העמים את יופיה. כי טובת מראה. ותמיין המלכה ושתי. למה היא מיינה? למה לא הסכימה? לא צניעות מרובה הייתה בה. אומרים חז"ל ובא ברש"י, רבותינו אמרו לפי שפרחה בצרה כדי שתמען ותיהרג, לפי שהייתה מפשטת בנות ישראל ערומות ועושה בהם מלאכה בשבת, נגזר עליה שתופשט ערומה בשבת. ביום השביעי רבותינו אמרו שבת היה. כן, זה היום השביעי למשתה, אבל גם שבת. היא דווקא הייתה רוצה לבוא.
אבל פתאום לפתע היא רואה שכל האור שלה כולו צרעת. זה דבר מגיל, דבר מכוער. והיא לא יכולה לענות לחשברוש ושכל העולם ידעו, כי כולם יושבים שם, שהיא קיבלה צרעת. לא נשארה ברירה, אלא לענות לו בצורה מאוד קשה. אומר הגר"א, למה לא בא? ותמאן המלכה ושתי. לפני כן כתוב שאחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה. וכאן כתוב ותמאן המלכה ושתי. מה פירוש? אחשוורוש קרא לה ושתי המלכה. למה את מלכה? אישה של רב היא רבנית, ואישה של מלך היא מלכה. אז את ושתי ואת מלכה כי את אשתי. היא אמרה לו, אדוני, טעות במספר, טעות חמורה. המלכה זה אני, אבא שלי מלך. עוד לפני שנולדתי, עוד לפני שקראו לי ושתי, בבטן של אמא שלי הייתי מלכה. אתה מלך בגלל שאתה בעלי, אז אתה תגיד לי מה לעשות בכלל? אתה תיתן לי פקודות? בואו נאמר באנגליה. מי זאת המלכה? אליזבת. בעלה לא מלך. קוראו לו הנסיך מווינדזור. הוא גר בבית המלוכה בארמון בגלל שהוא בעלה. אבל היא המלכה. לא. אותו דבר טענה ושתי. אתה קורא לי ושתי המלכה? טעית בכתובת. אני המלכה. אחר כך יש לי גם שם פרטי ושתי. ואי לכך אתה לא תיתן לי פקודות, בזכותי אתה מלך. א', ב' היא אמרה לו, בר ארורה ירא דאבא. דרך כתוב בגמרא. בר ארורה ירא דאבא. בגמרא מסכת מגילה דף י"ב. אתה בכלל לא ממשפחה של מלכות. אבא שלך היה אחראי על הסוסים של אבא שלי, אבא שלי המלך. ואבא שלך היה אחראי על הסוסים, קצת לא מכובד. יושב ברבות, רוכש סוסים, מלביש סוסים, קושר אותה בעגלה. אתה במקרה מצאת חן בעיניי, בחוץ של נחמד, לקחת אותך. מהשפוט הרמת אותך, מהשפוט הרים אביון. אז אתה עכשיו תעיז להגיד לי, תבואי, תציגי, מה אתה? ג' אבא שלי היה שותה חבית ויסקי לא משתכר. אתה שתית כמה חצות, כבר איבדת את הצפון. אתה לא גבר בכלל, לשתות אפילו אותה. אז מי אתה בכלל? בקיצור, פיצוץ. אם כן, נחזור לשאלה. למה ושתי החליטה לעשות משתה? למה ושתי החליטה לעשות המשתה דווקא במתחם של הגברים של אחשוורוש? כדי שיהיה הפיצוץ הזה. בורא עולם סיבב את זה. בורא עולם נתן לה בראש את הרעיון הטיפשי לעשות מסיבה לאנשים ועוד אצל הגברים. יש להם מספיק עולמות. כי אם זה היה שם, אנשים לא היו מעוררות את תשומת לב הגברים. אם זה שם רחוק מים, רחוק מהלב, הפיצוץ לא היה קורה. כדי שיהיה פיצוץ, צריך שהפתיל יהיה על הדבק שריפה. אני לא יהיה פיצוץ. הכל מאיתו התברך, אין כאן מילה אחת שלא מבילה את נס. ואז קורה הפיצוץ, היא מסרבת לבוא. ואז כולכם מכירים את ההמשך, המלך הורג אותה. כל זה למה? כדי להכניס את אסתר. כדי להכניס את אסתר לכאן. וכדי להכניס את אסתר צריך לסלק את ושתי. כדי לסלק את ושתי צריך להרוג אותה. כדי להרוג אותה צריך משתה. זה פשר המגילה. ולמה צריך להכניס את אסתר?
או כדי שבעוד 9 שנים היא תציל את כלל ישראל ותתלה את המן. אחר הדברים האלה גידל המלך את המן, אומר רש"י, וזה הגמרא, הקדוש הוא מקדים תרופה למכה. מקדים תרופה למכה. רק אחרי שאסתר נהייתה מלכה, אז מתחיל כל התרחיש. המלך מגדל את המן, המן שונא היהודים צובר עוצמה, ואז מסתכסך עם מרדכי, וכל הסיפור מוכר לכולכם. ונעצור כאן לרגע. המגילה ללמד יצא, לא על עצמה לבד, אלא כלל כולו. זהו למעשה סיפור היסטורי טהור. זה ספר היחיד בתנ״ך שלא נזכר שם שמיים פעם אחת. בספרים כתוב רמז, איפה שכתוב מלך זה אחשוורוש, איפה שכתוב המלך הכוונה לקדוש ברוך הוא, זה רמזים. בגלוי לא. בגלוי לא. הגר"א שואל בהקדמה שלו לפירוש, בגמרא שאלו מאיפה לומדים שאסתר מרומזת בתורה, שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביומו. שואל הגאון מווילנה, מה השאלה בכלל? וכי מי אומר שאסתר מרומזת בתורה? למה לא שאלו איפה חנוכה מרומזת בתורה? מה שאלו אף מקום, מי לא מרומזת? אלא הפירוש הוא זה. אנחנו יודעים שיש הנהגה של ניסים. אנחנו יודעים שיש הנהגה של ניסים, אבל הם היו בארץ ישראל, הם היו בארץ הקודש. הם היו מתי שהייתה שכינה בית המקדש. איפה מרומז בתורה נס מסוג כזה? אין נביא, לא מוזכר שם שמיים, מה שנקרא ניסים נסתרים. כאן. ואנוכי אסתר אסתיר פניי, אומר הקדוש ברוך הוא. גם בגלות, גם במצבים הקשים ביותר אני נמצא, אנוכי אסתר אסתיר. את מה מסתירים? דבר שלא נמצא על מה להסתיר. ברגע שאני אומר שאני מסתיר משהו, פירושו שהוא קיים. זה אומר ברור עולם, הוא יהיה בכל מקרה. גם אם יהיה אסתר כפול 7, אסתר אסתיר, אסתר בריבוע אני נמצא. זה המגילה בעיניי. כולכם למדתם היסטוריה. יש בכל ספרייה מדפים, מדפים ארוכים, ארונות, ארונות של ספרי היסטוריה. איפה נמצא ההבדל בין היסטוריה של אמונה להיסטוריה של כפירה? כל ההיסטוריה שאנחנו קוראים בכל הספרים היא היסטוריה של כפירה. המגילה מלמד אותנו מה ההיסטוריה של אמונה. ואני אגיד לכם מהו ההבדל. ההיסטוריה אומרת ככה, מאורע א' גרם לב', ב' לג', ד' ל-א', ו' תתח עד היום. למין אדם הראשון ועד ימינו. אני למדתי אצל מורה להיסטוריה, מה זה גאון זה לא מילה. גאון זה לא מילה. היה לו כמה דוקטורטים, ביניהם דוקטורט להיסטוריה. הוא ידע כל ההיסטוריה בעל פה. לא רק היסטוריה, מתמטיקה, מה שאתם לא רוצים. גאון רב תחומי. הוא היה מגיע לשיעור, נגש ישר ללוח, הסיבות למלחמת העולם הראשונה, 1, 2, 3, 4, 5, 6 סיבות. הכל בעל פה, לא ניירות, לא דפים, לא. כל דבר יש לו סיבות. למה הייתה מלחמת העולם הראשונה, למה השנייה, למה מלחמת קוריאה, למה מלחמת הפלופוניסית הראשונה ביוון העתיקה, בקיצור הכל. זה מה שעושים ההיסטוריון. מה הגורמים ל? זה תמיד הולך מההתחלה לסוף. היסטוריה
ההיסטוריה של אמונה היא בדיוק הפוכה. היא הולכת מהסוף להתחלה. מהסוף להתחלה, צופה מראשית תחרית. כי ככה הכל בנוי רבותיי. בואו אמשול לכם משל. שתי פרספקטיבות. עוד עובר אדם על יד מגרש, הוא כבר מכיר את המגרש, מה של קטן, מגרש גדול. שם שיחקו תופסת ושם עשו קומצצים, טעם, אדם מגמול. יום אחד הוא רואה בהם טרקטורים, הם נחפור, חופרים בו. הוא ניגש לטוריסט, למה אתה חופר? מה אתה מת, אני לא יודע. הבוס אמר לי לחפור, חופר. שלם כסף, חופר, מה אני יודע, מה זה? אני פועל פשוט. חפרו, 10-20 טרקטורים חפרו, מה חפרו שם? גמרו לחפור, הביאו מקדיחים, ולגדו חורים לעומק. מה שדש, מה חופרים לעומק? לא יודע, תחרו אותנו, תחרו, תחפרו, חופרים. נתנו תוכנית, עושים. העיקר משלמים, מה זה חשוב? הוא לא מבין מה הולך כאן. אנשים שוגעים. כזה מגרש יפה. סתם עשו חור, אפשר לשחק כדורגל, אפשר לעשות קומזיצים, עכשיו חופרים עוד לעומק, כולם מחפשים נפט. אחרי כמה זמן, הוא רואה, הביאו מכונות בטון. מכניסים בטון. לחורים האלה, אמרו לי, אשתו, את יודעת מה, הם משוגעים? עכשיו החליטו לסתום את החורים. הם לא יודעים מה לעשות, הם עושים בטון. זה הכל אשמים אליהם הטרקטורים, עשו בור. עכשיו לא יודעים מה לעשות את הבור הזה. אחרי כמה זמן הביאו מכוניות עם בלוקים, לבנות. אמרו, אתה רואה מה? עשו חור, לא יודעים מה לעשות. אז עכשיו תוקעים בו איזה בניין, לא יודע מה לעשות, סתם משוחרור, לא יפה. אמרו, שלד, שנה, שנתיים. ‫שלושים קומות, וידן, הוא מעלה. ‫הם אחד רואה, מביאים גם הבלטות, ‫קרמיקות, פרזים, ‫לא יודעים מה לעשות את האנשים. ‫זה סתם לא יפה להשאיר את הבניין ככה. ‫אתם יודעים מה, ‫מכניסים לברזים, מכניסים. ‫אמרו לי, נו, את הבניין ענק, ‫יום אחד מתחילים אנשים לבוא לגור. ‫מדרום מצאו כל מיני הומלסים, ‫שמים אותם בפנים, מה לעשות? ‫הומלסים מלאים את הבניין. ‫כי הוא הולך בהיסטוריה מהתחלה לסוף. האמת היא בדיוק הפוכה. באדם אחד תלוויח בכסף. איך הוא עבר כסף? מכור דירות. איך הוא מכור דירות? בני בניין פאר. קרה מקורות, אוויר. איך יבנה בניין פאר? הוא 30 קומות. איך יבנה 30 קומות? צריך להפור בור גדול. מסודת אבוקים. אז הוא שאל את המנדס, תגיד, בשביל 30 קומות, מה צריך לעשות? הוא 20 מטר. מספיק, לא, בטונים. הכל הולך מהסוף להתחלה, רבותיי. כל העולם הולך לא מהתחלה לסוף, מהסוף להתחלה. לא טעות לחשוב שהעולם הולך מהתחלה לסוף. שום דבר בעולם. רק שיקור הולך רברס. זהו נופל. כל דבר של שכל הולך מהסוף, סוף מעשה מחשבה תחילה. כל דבר זה ככה. אם לקחו את המכשיר הזה וייצרו אותו, זה רק אחרי שכבר היו תוכניות על הנייר וידעו בדיוק כמה הוא יעלה וזה מחיר סביר ויהיו לו קונים וניסו אותו, אז ייצרו אותו, ולא להפך. קודם ייצרו מכשיר, אז בואו נראה מה עושים איתו. אין מציאות כזאת. ובכן, הקדוש ברוך הוא תכנן תוכנית. למה? שאלו כבר בגמרא, רבי שמעון בר יוחאי, למה נגזרה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד? ונתנו תשובות מה שנתנו. לא קשור לענייננו. להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים. מי יכול לעשות כזה דבר? יש אחד, רשע גדול. אמן. אמן רוצה לעשות את זה. הוא סתם דלפון. אמן היה דלפון, מסכן. אני ואביון. אלוקים אומר, אני ארים אותו לשלטון. באים גידי למלך.
אבל רגע, רגע. מה יהיה בסוף? לא, בסוף הם לא ירגו יהודים. מי יציל אותם? אסתר. קודם נביא את אסתר. ומי יגיד לאסתר איך להציל אותם? יש אחד מרדכי יהודי, גם הוא צריך לבוא כאן. זה נקרא מכין תרופה למכה, לפני כן. אבל רגע, רגע, רגע. יש לנו כאן איזה ושתי אחת. מה אסתר? מי אסתר? נחסל אותה. איך נחסל אותה? היא האישה הכי יפה בעולם. היא המיוחסת הכי גדולה, היא בת של המלך. רק בזכותה חשברוש מלך. ניצור פיצוץ. פיצוץ ועוד איזה פיצוץ. בשביל הפיצוץ צריך שני גורמים. צריך טיפשות של שיקור, וצריך חוצפה של מלכה. ביחד שני הדברים האלה, דינמית. כתוב לב המלך ביין. בורא עולם מסובב שהוא יהיה שיקור. רגע, אבל לבד? לא, לא. תאסוף את כל השיקורים של העולם, כל המי ומי, כל ה-society. ועכשיו אתה מבויש לפני כולם. היא אומרה לך לפני כולם, אתה לא גבר אתה. אין מקום לנסיגה. אין מקום לנסיגה. והקיוק יביא אותה למצב של מצוקה, שהיא לא יכולה גם להיענות למרות שהיא רוצה. שמה לה צרת. מי חוץ מבורא עולם יכול לתאם ולתכנן כל הגורמים במערכת המסובכת? הוא אחד או שמו אחד. הכל הולך מהסוף להתחלה. מהסוף להתחלה. רגע, בשביל זה להשמיד, להרוג את כל היהודים, צריך להמליך את אחשוורוש של 127 מדינות. אין בעיה, הוא יהיה מלך. הוא יהיה מלך. הממליך מלכים ולא המלוכם. והוא גורם את הכל. אבל את הכל הולך מהסוף להתחלה. לא מתחיל לסוף. אם נתחיל ללמוד את ההיסטוריה ככה, הכל יראה אחרת. וזאת היא היסטוריה אמיתית. רק כדי למחיש לכם, מקוצר זמן, אתן לכם דוגמה אחת, שתבינו על מה מדובר. בואו ניקח לא מהזמן העתיק, ניקח מהזמן המודרני, שכמה שאתם לא היסטוריונים, קצת אתם יודעים. הייתה מלחמת העולם שנייה. קשה, הקשה שבמלחמות. היה מלך רשע שגם רצה להשמיד ולהרוג, לאבד. ואני קורא לו מלך כי הוא היה סופר מלך. דיקטטור שלא היה שני לו, היטלר ימח שמו. מיום שהוא עלה לשלטון לא היה פעם אחת בחירות. מיום שהוא עלה לשלטון לא הייתה ישיבת ממשלה אחת. ישיבת ממשלה אחת. לא באוגנדה. לא באיזה שבט כושים פראים, מטומטמים. במדינה הכי מפותחת בעולם, הכי תרבותית, הכי נאורה, הכי הכי. אף אחד לא קם ואמר, רגע, מה זה דיקטטורה? איפה בחירות? איפה ממשלה? שקט. והוא כובש, מדינה אחר מדינה, וכל אירופה ביד שלו. כל צפון אפריקה ביד שלו, הוא כבר הגיע עד קפקז, כבר חצי רוסיה ביד שלו, כבר כבש גם את סוריה, עיראק, מה שאתם לא רוצים. הניצחון שלו מובטח. מובטח. לא ספק. רק גורם אחד יכול להפיל אותו, ארצות הברית. רק ארצות הברית. ארצות הברית, מעלה ולאירופה. אחרי מלחמת העולם הראשונה נמנו וגמרו. כל המנהיגים, כל הנשיאים של ארצות הברית, יותר אנחנו לא מתערבים באירופה, אנחנו לא נשפוך את הדם שלו בשביל האירופאים האלה. רוסיה נגד
גרמניה, גרמניה נגד אוסטריה, אולי אתם זוכרים משהו מלחמת העולם הראשונה, כולם נגד כולם, מה אכפת לנו אנחנו? אנחנו יבשת לחוד, חיים את החיים שלנו, קוראים לזה בדלנות. כל המדינאים וכל דעת הקהל באמריקה החליטה מה שהיה היה ולא ישנה. אף אחד. ואז היטלר ימח שמו היה באמת באמת מחסל את כולם, ובינינו גם את ארצות הברית אחרי זה. אבל הם לא כלל עולו בדעתם כדבר הזה. אף אחד לא חושב את זה. את רוסיה היה לוקח בשקט, אחרי זה אנגליה הייתה בידיו, זה. ובינינו, אחרי זה היה קובע גם את ארצות הברית, ביחד מיפן תוקפים אותם משני הצדדים, מערב ומזרח. אבל זה, אף אחד לא דיבר על דבר כזה. ובכן, ארצות הברית לא רוצה להתערב, ולא תתערב. מי יכול לשנות את זה? איך זה קרה שארצות הברית כן התערב? ואני רוצה להודיע לכם שלארצות הברית לא גם נשק. כל המשק בארצות הברית היה אזרחי. כי הם לא התכוננו למלחמה, אין להם אויבים ביבשת אמריקה. איך באמת פרצה המלחמה? זו התקפה פתאומית ופראית של בעלת הברית, של גרמניה, שקראו לה יפן, על מרכז ימי אמריקאי שקראו לו פרל הרבור. ולכן אני אמקד בכמה דקות שיש לי את ההיבט למקום הזה. בשעה 7:55 בבוקר, ביום ראשון, בשבע בדצמבר 41, 1941, תקפו מטוסים שהמריאו מנוסעות מטוסים יפניות בסיס הצי אמריקאי פרל הרבור באי או אהו שבהוואי. בזר הכל חוסלו או ניזוקו 188 מטוסים ותשע עניות קרב אמריקאיות, וארצות הברית נכנסה למלחמה. עכשיו בואו נחזור לאחור. זה היה צפוי? לא! עד היום, אני אומר לכם עד היום. יותר מ-70 שנה. אין לאף אחד הסבר למה היפנים עשו את זה. אין לאף אחד בעולם הסבר. כולל היפנים. ואני אראה לכם כרגע את הכמה ימים לפני זה, לא שנים, יש לי גם אינפורמציה משנים, אני אראה לכם רק את הכמה ימים בקוצר הזמן. זה 7 בדצמבר, 7:55 בבוקר. באוגוסט 41, אמר ראש המודיעין של הצי האמריקאי, יהיה הוואי נהנים מהגנת יתר. כל צי המלחמה וחיל האוויר היפני אינם יכולים לאיים ברצינות על הוואו. מה הם בשבילנו? ב-4 בדצמבר, 3 ימים לפני כן, אמר שר הצי של ארצות הברית, אין זה משנה מה עומד לקרות, צי ארצות הברית לא יתפס כשהוא מנמנם. ב-7 בדצמבר, כמה שעות לפני כן, עמד וון דל וילקי, לשעבר מועמד רפובליקני לנשיאות ארצות הברית. לא נהיה במלחמה עם יפן, לא בתוך 48 שעות, לא 48 ימים ולא 48 שנים. אימפוסיבל. ב-7 בדצמבר בבוקר, כשקרמי טיילור, קצין משמרת במרכז של הרדאר, דיווח שהוא רואה במקם 50 מטוסים נעים לכיוון פרל הרבור, במהירות של 288 קילומטר. אמר לו המפקד, אל תדאג בעניין הזה, זה שום דבר. זה ב-7:55 זה קרה.
וזה הטריגר שהכניס את אמריקה למלחמה. שהכריע את היטלר למשהו. כל התעשייה האמריקאית עברה מהיום להיום, מעכשיו לעכשיו הסבא, כל ג'נרל מוטורס, כל פורד, מתעשייה אזרחית של מכוניות לטנקים, לזחלמים, להכל, למטוסים. זה היה צפוי, לא? כי הוא קובע. יש מנהיג אחד לעולם. ובכן, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שזהו, נגמר היטלר, אז הקדוש ברוך הוא יכניס את ארצות הברית למלחמה, רוצה או לא רוצה, מי שואל אותה בכלל? החליטו או לא החליטו, מה זה החלטות שלהם? אפס. הכל מתחיל מהסוף להתחלה. כשהקדוש ברוך הוא מחליט זהו, נגמר היטלר עד כאן, אז הוא מכניס את האריה. אבל האריה לא רוצה ללכת, תנו לו ביטה מאחור. אז הקדוש ברוך הוא מגרה בו את הדוח, פתאום יפן תוקף אותו בשביל מה? משהו הפריע לכם? משהו איים לכם? ארצות הברית לקחה לכם את הירושה של סבתא שלכם? מה היה? אתם לא יודעים מה עד היום להסביר את זה, אבל אני יודע. זה מגילת אסתר. אסתר הולך עם הסוף להתחלה. הדבר היחיד שיכל להוציא את ארצות הברית למלחמה זה שוק! הגיע בצבא האמריקאי, בכבוד האמריקאי, בהכל. על הכבוד הם ייתנו את הכל. אז הם יחוסו למלחמה ובגדול. ואם לא כן, מחשימו היה כובש כל העולם. זה מה שאנחנו צריכים לראות כאנשים מאמינים. הכל זה מהסוף להתחלה, לא מהתחלה לסוף. הפרשנות הזאת היא שגויה והיא כפירה. מכיוון שהיא מבינה שאנשים גורמים לסיבות. זה לא נכון. אנשים הם בתיאטרון בובות. כל האנשים בתיאטרון בובות, יש במאי. במאי זה בורא עולמים. הוא מוביל את הכל. ואנחנו נשתדל לראות במגילה את ההתפתחויות היזומות של הקדוש ברוך הוא שמובילות צעד אחר צעד לקראת המטרה שהוא ורק הוא קבע.